טוב, זה לפני, זה השייש, את זוכרת שעשיתי, יש לך סרטון גם בדיוק עם שייש כזה. ביוטיוב, לא ראית? אז איך הגעת אליי, לא דרך הסרטונים? הגעתי דרך הסרטונים, אבל דווקא עם האישה שם, עם השייש האדום. אז יש איזה אחד, בדיוק אותו שייש, תיכנסי תראי, כן. אחד על אחד. ממש, אותו שייש, אותו צבע. יש כמה כאלה עם אותו שייש. אבל יש אחד בדיוק, אותו רש כזה. כמו שלך. נגיד אמבטיות ולא אמבטיות, אמרת אני לא צריכה, אבל נגיד קרמיקה ואמבטיה. בוודאי, תכנסי ליוטיוב, תעשי צביעת קרמיקה, תראי אלפי סרטונים. באמת? אלפי. וזה גם כן רק לבן? לבן מבריק, שם זה מחזיק לנצח, אין בלי. למה זה... פה זה מתבלה? זה יכול להחזיק 10 שנים, 15 שנה, 10 שנים. כמה זמן אתה עושה את זה כבר? שנים, כבר, 94. באמת? כן. טוב, זה לפני. בסדר? יפה, אה? השייש הזה. איך זה? אחר כך תראי מה זה יפה. אז החלפת את הארונות. נכון, את הדלתות. יופי, יופי, יופי. למה עשית אותה מת? את אוהבת מת. יש כאלה מבריקים כאלה, כמו זה, את רואה? אני לא אוהבת. טוב, חשוב, חשוב. תודה, אז זה טוב שהשייש יהיה מבריק. משהו ישבור קצת. זה לא יהיה, תלוי, יש, תלוי באיזה זווית רואים. יכול להיות שזה לא כל כך מבריק כמו ש... יהיה מבריק, אבל... זה בלי נצמצים, זה מה שקורה. לא, זה... לא. תראי, גם זה מבריק. אבל הצבע מגיע, וזו עבודה חרה, עשו לי פה את זה ערבי מג'נין. את רוצה, 17. מ-90 וכמה? 90 ו... אני פה מ-99. זה 96, 7, 4, 5. 17, 18. אני בא חום סנטר, ואת השייש עשו לנו פה בני דודנו. איך זה נראה? טוב. והייתי צריכה לעשות את כל הדיל, אבל היה לנו מישהו מהמשפחה שהתעסק את זה, אמר אני אעשה. וככה זה נראה. יפה. אפשר לצלם אותך? לא, לא. אה, אוקיי, בסדר. טוב, אז תחזיקי, תצלמי אותי. טוב, הנה, זה לפני. זה לפני. ועוד מעט נראה את זה לבן מבריק, יפה. בוא, זה נהיה צלמת. ערוץ 2. זהו. לא, פה יש קצת שחור, נדליק אולי אור. כן, זה... נכון, קצת חשוך פה היום. כן, למה מזג אוויר המגיע הזה. כן, תדליקי אחר כך אור. טוב, זו, עכשיו אני אעלה את זה ליוטיוב. זהו, זה גמור. הרבה עבודה, אה? המון המון עבודה, יום שלם. יום שלם. אני מעדיף לעשות אמבטיות ולא שעה של מטבח. אתה רציני? בטח, זה לא משתלם. אמבטיה אני לוקח 1,000 שקל, והולך לי פחות חומר וצ'יק צ'ק עבודה. יחסית, מה, 12. פה מלא חומר, מלא עבודה, מלא זה, והרווח הוא פחות מאמבטיה. כי פה הולך לך יותר חומר, החומר הוא יקר. עבודה, זמן. אמבטיה אתה ב-12 גומר, כמות החומר היא שליש, אין מה להשוות. המאמץ, אבל אין מה לעשות, צריך גם פה וגם שם. שהמחיר יהיה יותר גבוה. כן, אבל לא משתה בדיוק. כבר לעלות את זה יותר, כבר לא ישתלם להם. כי אם בן אדם ישלם 3,000 שקל או סתם או משהו, כבר הוא ילך להחליף את השייש. למרות שלהחליף את השייש, זה גם יכול להגיע ל4, אבל בכל זאת, לא משתלם. זה בדרך כלל ה... נו.